דף ל"ה. אנחנו מתחילים במשנה בסוף העמוד הקודם: אתרוג הגזול והיבש פסול. גזול כי צריך לכם, ויבש הוא לא הדר. של אשר אב של עיר הנידחת פסול, כי כיוון שאתרוג צריך שיעור. וזה עומד לשרפה, כי תותם בכתת שיעורי של עורלה פסול, של תרומת מאה פסול, והגמרא תפרש למה. של תרומה טהורה זה דין שונה, לא ייטול. גם זה הגמרא תפרש, למה לא ייטול? ואם נטל כשר. של דמאי. דמאי זה פרות כאלה שקנינו מעם הארץ, ובוודאי הפרישו מהם תרומה גדולה, ועוד לא, ידוע אם הפרישו מהם מעשרות. בית שמאי פוסלינו בטילי מכשירים, הגמרא תבע ומים חולקים. של מעשר שני בירושלים, הוא הביא פירות של אתרוג, הוא הביא אתרוג לאכול בירושלים. לא יטול. ואם נטל כשר, גם זה הגמרא תבע, למה לא יטול? עלתה חזזית על רובו. רוב האתרוג יש לו מראה יש עליו מראה כמין הבעבועות דקות. נתלה פיטמתו, הפיטם שנמצא בראש האתרוג. או אם האתרוג נקלף, נסדק, היה בו סדק, ניקב וחסר כלשהו. לא סתם ניקב, ניקב ברמה כזאת שיש חיסרון בגוף האתרוג. בכל המקרים האלה פסול. אבל אם הוא ניקב ולא החסיר משהו, למשל לקח מחט, נעץ בה אתרוג והוציא. זה לא פסול. עלתה חזזית על מיעוטו, ניתן לו קצו, זה החלק התחתון איפה שהאתרוג מחובר בעץ. ניקב ולא חסר כלשהו, כמו שאמרנו, נעץ מחט אתרוג. כשר. אתרוג הכושי, שבא מארץ כוש וזה שמה אתרוג שחור, פסול. והירוק כיכרתי, רב מאיר מכשיר ורב יהודה פוסל. שיעור אתרוג הקטן, מה המינימום? רב מאיר אומר כאגוז, רב יהודה אומר כביצה. בגדול, מה המקסימום? כדי שיאחז שניים בידו דברי רב יהודה. למה רב יהודה רוצה שיוכל לאכוז שניים בידו? כי כיוון שהוא סובר. שצריכים לקחת את הלולב בימין ואת האתרוג בשמאל. אם בטעות הוא ייקח את הלולב בשמאל, ואת האתרוג בימין וירצה להחליף ביניהם שלא ייפול לו האתרוג. ורבי יוסי אומר אפילו אחד בשתי הדר. גם קשה. אומרת הגמרא, תונו רבונו, פרי עץ הדר. עץ שטעם עצו ופריו שווה. הטעם של העץ של האתרוג שווה כמו טעם הפרי. רבי אומר זה אתרוג. זאת אומרת, והם מפלפלים, זה כאלה פלפלים קטנים שעושים אותם לתבלין. כי היה רב מאיר אומר ממש מה שנאמר בפרשת אורלה. ונטעתם כל עץ. איני יודע שהוא עץ מאכל? מה תמוד לומר? עץ מאכל. עץ שטעם עצו הוא פריו שווה, הוי אומר זה פלפלים. ולמה הרב, התורה רומזת לפלפלים? ללמדך שהפלפלים חייבים באורלה. הם נקראים עץ. ועוד דבר, וארן ארץ ישראל חסרה כלום. שנאמר, לא תחסר כל בה. אז אולי מה שהתורה מבקשת לקחת בסוכות את הפלפלין האלה. עונה הגמרא, משום דה לא אפשר, אי אפשר, זה טכנית לא אפשרי. איכן אבי. נינקוט חדה? ננקח פלפל אחד, הוא קטן, שיקלו מין קירה לקיחתה? זה לא ניכר. ננקוט טרי או תלתה? לא, פרי. עץ אדר. זאת אומרת, אחד אמר רחמונה, ולא שניים ושלושה פירות. אם כך לא אפשר, אין אפשרות. אז ודאי לא הכוונה לפלפלים. רבי אומר, אל תקרי הדר אלא הדיר. מה דיר זה של כבשים? יש בו גדולים וקטנים, תמימים ובעלי מומין, נוכל נמי, בעץ של האתרוג, יש בו גדולים וקטנים, תמימים ובעלי מומין. אז היא הולכת שואלת, מה מיוחד באתרוג? עתו שאר פירות לית, ואו גדולים וקטנים, תמימים ובעלי מומין. אלא אחי כאמר, עד שבאים קטנים עדיין גדולים קיימים. זה דבר מיוחד באתרוג. שאין בשאר אילנות. שאר פירות, כולם קטנים, וכולם מגיעים ביחד בסוף לאותו לא, לא גודל, באותה, באותו זמן. אבל אצל האתרוג, הוא מתחיל להצמיח פירות חדשים, קטנים, אף על פי שהגדולים עדיין על העץ. רבבו הוא אמר, על הדר, אל תקרה הדר אלא דבר שדר באילנו משנה לשנה. בעיקרון זה כמו רבי, רק השאלה באיזה... דוגמה להשתמש. לפי רבי התורה משתמשת עם דוגמה של דיר. לפי רבבו הוא דר משנה לשנה. ואין הזה הוא אומר אל תקרא דר אלא הידור. שכן בלשון יווני קוראים למים הידור ואי היא שגדל על כל מים. שצריך הרבה מים לגדול. אבי אומר זה אתרוג. אמרנו במשנה שאתרוג של אשר רב של עיר הנידרת פסול מי תמה. כיוון דל שריפה קא היא שיעורי כפי שכבר אמרנו למעלה. של עורלה פסול מי תמה. פליגבה רב חייבה רבין ורב אסי. חלאמר לפי שאין בה היתר אכילה. כיוון שאי אפשר לאכול את זה, זה לא כשר. למה? כי התורה אמרה, ולקחתם לכם. הוא סובר שלכם, הכוונה שהוא מותר באכילה. אם הוא לא מותר באכילה, זה לא לכם. וחד אמר לפי שאין בה דין ממון. כיוון שזה ממונית. זה לא שווה פרוטה, זה לא שייך לי, זה לא נקרא לכם. כוסל כדעתי מאן דבאי היתר אכילה לא באי דין ממון. דוגמה, מעשר שני בירושלים, שיש בו היתר אכילה אבל זה לא ממוני, זה ממון גבוה. ומאן דבאי דין ממון לא באי היתר אכילה. למשל תרומת טמאה, זה שלו אבל זה לא מותר באכילה. תנן של תרומת טמאה פסול. איש למה למאן דאמר לפי שאין בה היתר אכילה שפיר, אלא למאן דאמר לפי שאין בה דין ממון למה זה פסול? הרי מסיקה תחת תבשילו. זה ממונו של הכהן, יכול להשתמש עם זה להסקה? אלא, בהיתר אכילה כולה אמלו פליגי דבעינא. דבר שאני לא יכול לאכול, לא נקרא שלי, לא נקרא לכם. כי פליגי בדין ממון. מה סבר היתר אכילה בעינה וזה מספיק. דין ממון לא בעינה. לא צריך שממונית. זה גם יהיה שלי. גם אם זה ממון גבוה, אבל זה מותר באכילה בשבילי, יוצאים בו. ומה סבר דין ממון נע מבינה? מהי בינה? כבעיניי, המעשר השני שבירושלים, רב מאיר, שהוא סובר שמעשר שני זה ממון גבוה. למען דאמר לפי שאין בהיתר אכילה, הרי יש בה אכילה. דאמר לפי שאין בה ממון, מעשר שני ממון גבוה הוא. מי הם, מי הם אלו שנחלקו בטעם? רב חייא בר רבי ורב אסי. עונה הגמרא, אומרת הגמרא, יש לנו עכשיו הוכחה. תסתיים דרב אסי דאמר לפי שאין בה ממון. הוא זה שמחמיר ואומר לא מספיק היתר אכילה צריכים גם דין ממון איך אתה יודע? ואמר רב אסי אתרוג של מעשר שני לדברי רב מאיר שהוא סובר שמעשר שני זה ממון גבוה אין אדם יוצא בו ידי חובתו ביום טוב לדברי חכמים אדם יוצא בו ידי חובתו ביום טוב תסיימין הם מפורש אמר רב אסי אתרוג של מעשר שני גופה כך הוא אמר כן? נדון בדבריו אתרוג של מעשר שני לדברי רב מאיר, אין אדם יוצא בידי חובתו ביום טוב. לדברי חכמים, אדם יוצא בידי חובתו ביום טוב. עוד ממאה הוא אומר, מצה של מעשר שני. לדברי רב מאיר, אין אדם יוצא בידי חובתו בפסח, כי זה לא לכם. זה ממון גבוה. לדברי חכמים, אדם יוצא בידי חובתו בפסח. דוגמה שלישית. עיסה של מעשר שני לדברי רב מאיר, פטורה מן החלם. לדברי חכמים, חייבת בהפרשת חלה מתקיף לרב פופר, בשלמי עיסה. כתיב ראשית הריסות תכם, צריך שזה עיסה שלכם. אתרוגנם הכתיב לכם משלכם, אלא מצם מכתיב מצאתכם? מה אכפת לך שזה מעשר שני? אמרה בבר שמואל ויתמר רבי אבא שלמי, אתיא לחם לחם. כתיב האחה במצות כתוב לחם עוני, וכתיב התם, בהפרשת חלה. והיה באכולכם מלחם הארץ. מה לאלן משלכם ולא משל מעשר? אף כאן משלכם ולא משל מעשר. למי מסייע לי? בואו נביא ראיה לרב אסי. עיסה של מעשו השני פטורה מן החלה דברי רביהם וחכמים אומרים חייבת בחלה. אמר שאת מה זה, ליה מסייע לי? היא היא, זה בדיוק מה שרבא אסי אמר. זה לא סיוע. אלא הכוונה, אולי נבוא ונסה ונגיד מי זה בהופליגה? כמו שהם חולקים בהפרשת חלה, אז אם כן באו נאמה, גם כן לגבי אתרוג בסוכות ומצה בפסח, גם כן פליגה. עודיל משיין עיסה דאמר קרא הריסותיכם, הריסותיכם, תראי זימנה. אבל אם יש רק מיעוט אחד, עוד לא נלמד שצריכים דין ממון. היינו מסתפקים בהיתר אכילה, אז אין הוכחה לרב אסי. של תרומת מיה פסול, למה דלית בה היתר אכילה? לכן זה לא לכם. של תרומה טהורה לא ייטול. למה לא ייטול? פלי גבר רב עמי ורב אסי. אחד אמר בפני שמכשירה. בדרך כלל, אדם... חוזר מהבית כנסת, הוא מניח את הלולב שלו בתוך הכלי עם המים. כשהוא מוציא את הלולב, הלולב נוגע באתרוג, הוא יכשיר אותו לקבל טומאה. יש לנו דין של שמירה, לשמור על התרומה שלא תבוא לידי טומאה. אחד אמר, מפני שמפסידה. הקליפה החיצונה היא נפסדת במשמוש הידיים. מה היא בעיניו? כגון שקרא עליה שם של תרומה חוץ מקליפתה החיצונה. אז על הקליפה עצמה אין שם תרומה. למאן דאמר מפני שמכשירה היק, הוא מכשיר את כל הפרי. למאן דאמר מפני שמפסידה, ליקה, כי הפרי עצמו לא נפסד. ואם נטל כשירה למאן דאמר מפני שאין בה היתר אכילה, הרי יש בה היתר אכילה. למאן דאמר לפי שאין בה דין ממון, הרי כאן, בתרומה טהורה, יש בה דין ממון. ושל דמאי, מה היא מה יהודה בסילל שהם מכשירים? הרי סוף סוף זה לא ראוי לאכול. התשובה, כיוון דאבה היא מפקר לו לנכסי ואה ואני. וחז"ל לא גזרו על הני והתירו לו לאכול פירות של דמי וחזילי אשתנעמי לכם קרינה בית דתנען מאכילין את העניים דמי ואת האכסניה דמי, אכסניה זה החיל של המלך שמטילים את המזונות על בני המדינה ובית שמאי אני לא אכיל דמי דתנן, מאכילין את העניים דמי ואת האכסניה דמי ואמר רבו נתנע בית שמאי אומרים אין מאכילים את העניים ואת האכסניה דמי ובצילל לא אומרים, מאכילים, מטענים דמיים וטעסני הדמיים. של מעשר שני בירושלים, לכתחילה לא ייטול. למה למען דאמר, מפני שמכשירה, הרי מכשירה, וגם מעשר שני יש לנו צורך לשמור עליו, לדאוג שהוא לא יבוא לידי טומאה, כיוון שהוא נקרא קודש. למען דאמר, מפני שמפסידה, הרי מפסידה. ואם נטל כשרה, למען דאמר, מפני שאין בה יותר אכילה דברי הכל, זה הרי ודאי מותר באכילה. למאן דאמר, לפי שאין בה ממון, אז למה כאן התנא שלנו מתיר, ואומר שזה כשר אם הוא ישתמש במעשר שני? או מאני רבנני שהם סוברים שמעשר שני המון הדיוט אבל באמת לפי רב מאיר גם בדיעבד אם נתן פסול. עלתה חזזית אמר אף אחד לדבר זה רבנו הגדול אמרו המקום יהיה בעזרו רב לא שענו אליו במקום אחד אבל בשניים ושלושה מקומות כשר אמר לו רוב ואדרה ובשניים ושלושה מקומות זה פחות הדר, אבל היא כמנומר ופסול, אלא יתמר אסייפי יתמר. אם זה נמצא על מיעוטו, כאשר. אמר רב חיסד דבר הזה רבנו הגדול, אמרו, המקום יהיה בזווד. לא שאנו, אלא שהחזזית עלתה על מיעוטו במקום אחד, אבל בשניים ושלושה מקומות, אף על פי שכולם הם רק על מיעוט האתרוג, אבל היא כמנומר ופסול. אמר רובה. ועל חותמו, אם החזזית נמצאת בחוטם האתרוג, שזה מקום שהאתרוג בולט ישר, רעי, נתפסת בו, ואפילו במה שונה מפסול. מה ההגדרה של חוטם האתרוג? רש"י אומר, בעובי גובהו שמשפע משם ויורד לצד ראשו, מאיפה שראש האתרוג מתחיל להשתפע כלפי מעלה. נתלה פיטמתו, טאנר אביצוג בן אלוזור, נתלה בוכנתו. בוכנה זה העץ הזה שבולט בראש האתרוג, בלי הכדור שנמצא מעליו, הכדור ההוא זה כבר לא בוכנה, אם רק הכדור ניטל אז זה כשר. עד כאן דף ל"ה.